ומצטרף אלינו חבר הכנסת דני דנון. שלום. שלום, ערב טוב. ימים קשים, אנחנו במלחמה, אנחנו בהתחלה של מלחמה, אבל יש לנו גם עוצמות, כולנו מגלים את העוצמות, ועם ישראל מגלה את העוצמות בצורה מדהימה. אז מה? כהנא צדק? תראה, אני כתבתי מאמר יחד עם חבר הכנסת רם בן ברק על האפשרות להציע לעזתים לעבור למדינות אחרות. כולם צועקים, כהנא, טרנספר, אז שיקראו את המאמר קודם כל אנשי השמאל שקפצו. כמו שהיום... למה לקפוץ? אתה מציע כאילו... אתה מציע פתרון שהוא פתרון שיכול להיות מאוד טוב, שילכו מפה, חבורת הרוצחים הזאת, ומי שיהיו מדינות שיקבלו אותם, אז נפתור את הבעיה. לא, למה אתה מתנצל עכשיו? פתרון מצוין, לא טוב. כן, אז איפה ההתנצלות? אבל כי היום פתאום ההתקפות שלהם זה איך אתם מעיזים בכלל לחשוב על זה שהם יעברו. ואני אומר להם, סליחה, אתם לא דואגים לעזתים? הרי אם הם יגורו היום באירופה או בדרום אמריקה, ויהיה להם חיים יותר טובים, מה אכפת לכם? למה אתם כל כך פתאום מגנים עליהם? ואני חושב שדרך אגב, אם תעשה סקר בעזה היום, שתיתן לאנשים אפשרות להגר מרצון למקום אחר, ולקבל סל קליטה בגרמניה, או סל קליטה במקום אחר, הם יקפצו על זה. אתה חושב? לא כולם. והכוונה שלנו היא לא שכולם מחר יעזבו. אבל תראה, ביהודה ושומרון, לדוגמה, יש יציאה משמעותית של צעירים שעזבו, ועברו למקומות אחרים בעולם. וגם ברצועת עזה, מי שיש לו כסף היום... לפני אוסלו, אגב, התחילה יותר הגירה. אוסלו שינה את המצב שהם, אתה יודע, היו כאלה שחזרו וכאלה. אבל לפני אוסלו, כשלא הייתה להם עוד תקווה למדינה וכאלה, יחסית עזבו יותר. אבל טוב, לא נתחיל עכשיו להיכנס לתוך הדבר. הרעיון הזה הוא רעיון נכון, צריך להתחיל לקדם אותו. זה לא אומר שזה יקרה מחר בבוקר, אבל כל אותן מדינות שבאו מצביעות נגדנו, ובאים כל המנהיגים ועושים לנו נו, אל תעשו ככה ואל תעשו ככה, אז צריך לשאול אותם שאלה קטנה. כמה עזתים אתה מוכן לקחת? 1,000? 2,000? 5,000? נו, אז מה אתה עושה בעניין? או שרק כתבת מאמר? לא, קודם כל זה התחיל בנושא הזה. אתה היית שגריר באו"ם, אתה יש לך קשרים. אני מדבר עם אנשים שונים, עם מדינות שונות, תגובות מעורבות, לומר את האמת. גם מישהו אמר לי היום, מה, אתה רוצה את הבעיות שלכם להביא אלינו? לא תודה. לא תודה. ויש בזה משהו. אבל שאתה מסביר שלא מדובר ב100,000. דרך אגב, בוא נדבר על מספרים. מסוריה יצאו 8 מיליון פליטים. ירדן אמרה, אף אחד לא יבוא לירדן. אתה יודע כמה יש היום בירדן? 1.5 מיליון. 1.5 מיליון. אוקיי. טורקיה, כמה יש בטורקיה היום? כמה? 3.5 מיליון. וואלה. בגרמניה, קרוב ל1,000,000. זאת אומרת, בסוף יש כוחות שמזישנים את הרצונות. אוקיי. כן, אבל אנחנו מדברים על מספרים קטנים. בוא נזכור. זה בסוף ההבדל. את הסורים גרשו מי שמותר להם לגרש ערבים, וזה ערבים. פה, מי שמגן על עצמו ומגן על חייו זה יהודים, ודברים שיהודים עושים פחות אוהבים. נכון, והאירופאים דרך אגב, גם יש להם צביעות, הם שילמו לטורקיה כסף, הרבה כסף, שלא יגיעו אליהם חס ושלום הפליטים מסוריה. ולכן אנחנו באים ואומרים, כל מדינה תיקח מספר צנוע של 10,000, 5,000, יש 192 מדינות בעולם, זה יכול לשפר את המצב בעזה, ואלו שישארו דרך אגב, עזה זה מקום רע לגור בו, עוד לפני המלחמה. אחרי המלחמה זה יהיה עוד יותר גרוע. אז לפחות שיהיה להם עוד אפשרות כלכלית לעשות משהו, ולא 2 מיליון איש על מקום כל כך צפוף, כל כך עלוב. לכן אני חושב שקודם כל מסתכל על האינטרס שלנו, זה מה שמעניין אותי. ברור. אבל גם מבחינת העזתים, זה פתרון שהוא טוב לעזתים. אוקיי, אגב, אתה עושה את זה עם חבר הכנסת רם בן ברק מיש עתיד, שזה יותר מפתיע. אנחנו גם הצענו לו לבוא לפה, אתה יודע, אני רוצה לחשוף בפניך שהצענו גם לרם בן ברק להגיע, אבל הוא לא הסכים כי יש לו קווים אדומים. טרנספר הוא מוכן, אבל ערוץ 14 לא. כלומר, יש, אתה יודע, מדרג שאי אפשר לעבור אותו. טרנספר לערבים כן. סליחה. אנחנו שמאלנים בשבילו, אני לא יודע. אני רוצה דווקא להגן על חבר הכנסת בן ברק. הוא היה לו טעום ציבורי. אנחנו לא מסכימים על רוב הנושאים, דרך אגב. אנחנו יושבים בוועדת חוץ וביטחון רם בן ברק, אני לא בטוח שזה אומץ. וגם בוועדת משנה למודיעין, ובנושא הזה הגענו להסכמה. אז נכון שהוא חטף, ראיתי את האנשי השמאל, תוקפים אותו. גם בשמאל, דרך אגב, התהפכו אחרי 7 באוקטובר, כבר השמאל ימין קצת התערבב, תתפלו. לא, אבל אני חייב שתכניס אותי למכניקה שנייה. איך כאילו הגעתם, באמת אני שואל. מי התחיל מי? כן, מה, ישבתם ואמרתי, מה אתה אומר על לגרש את כל החבר'ה מה... לא, זה התחיל מזה שרם בן ברק הציע את ההצעה שלו. לא, אני שואל איך המכניקה, בסוף הגעתם לכתוב מאמר בוול סטריט ג'ורנל ביחד. אנחנו יושבים בוועדת משנה למודיעין, ועדה רצינית. אנחנו כל יום כמעט נפגשים, שעות, יושבים עם כל האנשים שמנהלים את המלחמה, ובתוך כדי גם מנהלים דיונים. ובאחד הדיונים עלה הנושא הזה, ואמרתי לו, זה לא נושא שהוא לא ריאלי. והתחלנו לדבר ולחשוב עליו, והגענו להסכמה שאפשר לקדם את זה, ואז התחלנו להעביר טיוטות, וזה יצא למאמר לוול סטריט ג'ורנל,
וזה יצר באמת תעודה בעולם, גם שגרירים, גם מנהיגים. זה לא שמחר בבוקר זה קורה, אבל רעיונות טובים, צריך לזרוק אותם בהתחלה. ראש הממשלה אמר לכם משהו? תראה, לא ביקשתי את אישורו לדבר הזה. אני העליתי את הנושא הזה ככה להעביר בפורומים שונים, לא בצורה רשמית, זה לא הצביעו על זה, זה לא עמדת מדינת ישראל, זה יוזמה של שני פרלמנטרים שחושבים שצריך לדון בנושא הזה. יאיר לפיד ידע על זה? אני לא יודע. אני לא שמעתי שהוא הגיב, והיום הוא הוציא תגובות אחרות שמאוד מוזרות לגבי ראש הממשלה. תראה, אגב, לפני שבועיים הוא אמר, אני לא עושה פוליטיקה, אני מגבה את הממשלה. הוא אתמול אמר את זה. אתמול? אוקיי, לא, כל היום עושה פוליטיקה ואומר שהוא לא עושה פוליטיקה. אתמול הוא אמר שנתניהו לא צריך ללכת בזמן מלחמה, היום הערב הוא אמר שהוא כן צריך ללכת. מצד שני, אתמול זה היה היום ה-39 והיום זה היום ה-40. כלומר, יש הבדלים. עבר יום שזה יפה אצל לפיד. אל תתפסו אותו במילה, גם מחר זה יום, מחר הוא יגיד הפך. היוזמה הזאת, אני ראיתי את המאמר עצמו, אני לא חושב שזה טרנספר. ההצעה הזאת היא הצעה שצריך לדון בה בשיא הרצינות, כי לתושבים לא יהיה לאן לחזור. זה כל אלה שאומרים יהיה להם לאן לחזור, לא יהיה להם לאן לחזור, ואין כסף לבנות את עזה מחדש. ואני לא יודע אם תהיה אפשרות לבנות את עזה מחדש. והאפשרות הזאת, לרתום את העולם, לעזור בפתרון הבעיה של האנשים האלה בעזה, זה יצטרך להיות בין אם יפתחו את הגדר לסיני, ובין אם יפתחו את הגדר למקומות אחרים בעולם. אבל מה שמעניין אותי, רם בן ברק, הוא עומד מאחורי הרעיון הזה גם עכשיו, או שהוא נבעל מהמתקפות? לא, הוא לא נבעל, הוא אתמול דיבר על רשות פלסטינית בעזה ודברים אחרים, אבל בנושא של... הוא רוצה להוציא את הערבים מעזה, ואז להקים... ואז להביא את הרשות הפלסטינית, בלי תושבים. רוצים לעזוב, בנושא של אנשים שרוצים לעזוב, עזתים, הוא לא חזר בו, למרות הלחצים האלה. אני חושב שלתוכנית הזאת תהיה גם רוב אם יעשו סקר בישראל. אני בטוח. לא רק ברשות, לא רק בעזה. מה זאת אומרת? 100% תמיכה. יש מישהו שרוצה שהעזתים יישארו בעזה? לא יודע אם 100% תמיכה, אבל אחוזים מאוד מאוד גבוהים. אבל יש את העניין של הנימוסי שולחן. אני חושבת שבגלל זה העניין של להגיד עזיבה מרצון, מדינות שמציעות, למקום, לרמה המוסרית הגבוהה שבה אנחנו נמצאים עכשיו, אז צריך לדבר באיזו שפה שיכולה להתקבל על דעת אנשים שהם ענייני טעם, ושאנחנו איכשהו קיבלנו על עצמנו את העובדה שאנחנו צריכים לגדל בחיקנו, בקרבה מאוד גדולה, את כאן הצפעונים שיקיש את כולנו, ואף אחד אחר, לכל שאר העולם, לשכנות, לירדן, למצרים, מצרים יכולה להגיד אפילו לא אחד, ירדן אומרת שזה תהיה עילה למלחמה, נדמה לי גם מצרים, אבל יכול להיות גם מסע של 1,000 מילים, צריך להתחיל בצעד אחד. לא, מצרים וירדן מדברות על אם יכריחו אותן לקבל... אבל אני רוצה לשאול תכלס. מניח שבכולם קוראים את הוול סטריט ג'רנל, האם פנו כבר מדינות לאליך או לרם בן ברק, התקשרו, נעים מאוד, אני מקולומביה סלש ניגריה, אני רוצה לקבל איזה... קודם כל, אני גיליתי היום שלא המצאתי את הגלגל, שהנושא הזה כבר חשבו עליו לפניי, וטוב שכך, והיו שיחות עם מדינות שונות בעולם, שלא נפלו מהכיסא, חלק רצו כסף, חלק רצו דברים אחרים, זאת אומרת, הדבר הזה הוא מקובל. שיש מדינות שקולטות... אם אמרת 10,000 למדינה, 100 מדינות, זה מיליון איש. נכון, גם אם תהיה 50 מדינות. תראה, אני לא משלה את עצמי שמחר עזה תהיה בלי עזתים. זה לא יקרה. אבל גם אם מיליון איש אנחנו נוציא בתהליך מדורג, זה יהיה מצוין. תראה איך אחרי המלחמה באוקראינה, כמה רצו לקבל את האנשים מאוקראינה, את האזרחים, כל המדינות. פה זה פחות... לא רק, כל אירופה מלאה עכשיו מהגרים מסוריה, רק את הפלסטינים. משום מה. מעניין למה באמת. תגיד, מר דנון, אתה היית, אני זוכר, אחד הבולטים בליכוד נגד הגירוש מגוש קטיף. נכון? נכון. היית מה שנקראו המורדים. נכון. המורדים שהיו בעצם הנאמנים לדרכה של הליכוד, נוכח ודאי משאל המתפקדים. מה אתה אומר על האירוע הזה שאנחנו חווים עכשיו? תראה, האירוע הוא, אנחנו עוד לא הפנמנו את גודל האירוע. אני חושב שאנחנו היום צריכים להבין שכל מדינת ישראל נמצאת באיזושהי תחושת אלם. כי תחושת הביטחון שלנו התערערה. כל אחד מרגיש איזשהו פחד לילדים שלו, לילדים שבצבא, ולכן אנחנו עוד לא יודעים בדיוק לאן אנחנו הולכים בנושא הזה, אבל אני חושב שיש פה גם הזדמנות לצאת מכל האשליות ומכל התיאוריות שליוו אותנו לאורך השנים של הכלה ושל סבבים, ולכן אני אומר גם לראש הממשלה, יש עליו אחריות רק בנושא אחד, להכריע את החמאס. זה צריך להיות לו מול העיניים כל בו. אתה חושב שצריך לחזור לגוש קטיף? אני חושב שאנחנו קודם כל צריכים לגרוע שטח מרצועת עזה.
ודרך אגב, אני שומע כבר שהאמריקאים מודיעים לנו שהם לא מוכנים, עם כל הכבוד להם. צריך להזכיר להם את המלחמות שהם ניהלו מול מקסיקו, ושם חצי ארצות הברית, זה שטח שהם לקחו אחרי מלחמה. העזתים, אם מתים להם אנשים, לא אכפת להם. הם ימלאו את השורות. או עושים להם בניינים, הם יבנו בניינים, יביאו להם כסף. אבל כשאתה לוקח להם שטח, זה כבר אי אפשר להחזיר את זה. ולכן גריעת שטח, בוודאי. להגיד לך כמה גורעים, איפה ואיך, והקבינט צריך לשבת ולהחליט. ולהקים יישובים? זו החלטה לא קלה. זאת אומרת, יותר קל יהיה לנו לבוא ולהגיד סיבות ביטחוניות, רצועת ביטחון. זה בעולם... יישובים זה סיבה ביטחונית. נכון? אבל אתה מסתכל על המפה של ישראל, ועל אצבע הגליל, בסוף היישובים קובעים את הגבול. ברור. אבל אני בהחלט אומר, גריעת שטח זה חשוב לא רק מבחינת ביטחונית, אלא חשוב מבחינת המסר שהם יבינו שרצועת עזה היא הצטמצמה משמעותית בעקבות המעשה הברברי שלהם. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה על צפון המדינה. אתה חושב שיש בכלל אפשרות לנהל איזושהי שיחה עם העולם כדי לכפות על החיזבאללה לחזור להחלטה הזאת 1701, או שצריך לזרוק אותה לפח ולעשות מסע צבאי? אני ביליתי שעות באום, 5 שנים. לכן אני שואל אותך. בהחלטה 1701 אני ציטטתי אותה כל נאום. בפועל זה לא יקרה. לא יקרה. אף אחד לא יבוא היום יעשה את העבודה בשבילנו. גם החיילי האום שנמצאים שם, יוניפל. בדיחה. ליצנים. אתה יודע, שהבאתי את ניקי היילי לגבול, והראיתי לה בעיה משקפת, הנה תראי, הם בונים עכשיו עמדות על היישובים שלנו. מה, חיזבאללה? מפקד יוניפל אומר, לא, זה כוח של ארגון ירוק. גבולות, ירוק ללא גבולות, ככה זה נקרא. סניפים של חיזבאללה. והוא אומר את זה. ולכן אנחנו צריכים להבין שהאום לא יעשה את העבודה בשבילנו. בסוף הנטל הוא שלנו, וזה איום אמיתי. ולמדנו מחמאס, שאם יש לך אויב שמאיים עליך, הוא משתמש בסוף ביכולות שלו. זאת אומרת, כל הדיבור על איזה ניסיון לעשות משהו מדיני, זה סתם. אלדד, אז רגע, תהיה מלחמה בצפון. לפי מה שאתה אומר, כן? אין שום עניין שאפשר לעשות מדיני. אתה אומר פה, תהיה מלחמה גדולה מול חיזבאללה בצפון. אנחנו נהיה חייבים לעשות את זה. ההחלטה היא מתי עושים את זה ואיך עושים את זה. וצריך גם לומר את זה לציבור את האמת. היום מלחמה עם חיזבאללה היא תהיה קשה וכואבת. אבל עדיף לעשות את זה בזמן שאנחנו ננצח, והיום אנחנו מנצחים את חיזבאללה. בעוד 10-20 שנה... כן, זה מה שהצבא אומר, שעכשיו זה המצב הכי טוב. בעוד 10-20 שנה, מי יודע איזה יכולות יהיו להם, כמה חיילים יהיו להם, איזה נשק יגיע מאיראן ומסין ומרוסיה. לכן אני חושב, אנחנו לא צריכים להודיע לוחות זמנים, אבל הנושא של חיזבאללה על גבול לבנון... טוב, לסיום. טופל על ידינו. אני יכולה לשאול שאלה? בבקשה, גברתי, כן. אנחנו רואים שהאום, אגב, לא, בעיקר בנוגע לישראל, הוא מוסד שהוא במקרה הטוב פתטי. והשאלה היא, מה יש לישראל להרוויח מהמשך ההישארות שלה באום? יש לנו, אנחנו גוזרים מזה גם דיבידנדים, או שרק השפלות וגינויים אני חושב שאנחנו צריכים להיות באום, ואנחנו צריכים לנתק מגע עם מזכ"ל האום. אני מכיר אותו אישית, את גוטרש. לא, אבל מה יוצא לנו מהאום? כי אני אומר, אם יש לך במה, אתה צריך להשמיע את הקול שלך. אם אתה לא בחדר, כל האויבים שלך מדברים. כשאתה נמצא בתוך החדר, פחות תוקפים אותך, וגם הידידים שלך מחויבים יותר. אבל הם מצביעים נגדנו, איראן מוטה זה הפחות. זה הפחות. איראן היא עומדת בראש הוועדה לזכויות אדם של האום. באמת, מה יוצא לנו מזה? אני אתן לך דוגמה. יש דיפלומטיה בכל מיני מקומות, צריך את האום? בעוד שעה מועצת הביטחון מתכנסת לדיון, עולה הצעת החלטה לדאוג לילדים בעזה. אוקיי? מישהו צריך להיות שם ולהזכיר להם שיש לנו גם ילדים בעזה. הילדים שלנו שנמצאים החטופים בעזה. זאת אומרת, היום אנחנו יכולים לבוא לארצות הברית וללחוץ עליה, להטיל וטו על ההצעה שעולה. זאת אומרת, אנחנו לא מנצחים שם, ברור, אבל משמיעים את הכל. ולגבי מזכ"ל האום, הוא נהפך לדובר החמאס. אנחנו צריכים לנתק מגע איתו, הוא לא צריך להגיע לארץ, לא צריך לעבוד איתו. ברשותך, יש דיבורים על רצון של חלק מהח"כים והשרים בליכוד להחליף את נתניהו. אתה חלק מזה? בפירוש לא. ואני חושב שבשמאל מתעסקים ברעיון הזה, יש גיבוי לנצח את החמאס. ונתניהו צריך כרגע לא לעסוק בשום דבר אחר. רק בחיסול אבל אמיתי, צריך לומר לו, זה לא להגיד ניצחנו כמו בסבבים שהיינו. אתה מכיר את הניסיונות האלה? פנו אליך? מצפון ועד דרום. פנו אליך? לא, אני קורא בעיתונים, אבל... לא, באמת, מה, לא פנו אליך? לא, אין התעסקות בזה. אין התעסקות בליכוד? היום בליכוד לא... אתה אמרת שאתה מכיר התעסקות, ינון. אני מכיר, ודאי שאני מכיר. היום בליכוד, דרך אגב, אנחנו לא בכנסת בכלל, אנחנו גם לא נפגשים. כי אנחנו לא נמצאים, אין ישיבות סיעה, ולא, אין הווי רגע. כל אחד עושה את מה שהוא יכול במלחמה. וראש הממשלה צריך להתמקד בניצחון של החמאס, אם הוא עושה את העבודה שם, כל השאר יסתדר לבד. וואלה.
והוא צריך לעשות ניצחון אבל, ואני מדגיש את זה. לא, הוואלה היה שלא פנו אליך ושאתה לא מכיר ואין התעסקות, על זה היה הוואלה. אולי אתה פנית. אז אני אומר לך שנתניהו צריך להתעסק בנושא של המלחמה ובהכרעת החמאס. כל הדיבורים על החלפות וכל זה, שמעתי את מרב מיכאלי ואת לפיד. אבל אתה אומר על מה שלפיד עכשיו אמר? אני אומר שהוא חי בסרט. ולתת לחמאס היום איזשהו הישג תודעתי. אנחנו לא ניגע היום באף אחד, לא באנשי הצבא ולא בדרג המדיני. טוב. אנחנו מתעסקים בניצחון. חבר הכנסת דני דנון, תודה רבה שבאת לפתוח. תודה רבה. תודה.